ברכות חמות לתלמידה יקרה שלנו, טליה ג'ייקובס, על זכייתה בשלב המחוזי בתחרות מרוץ הצבי. הסיפור נפלא שהיא כתבה. אנחנו גאים בך מאוד, מאחלים לך להמשיך לכתוב וליצור. עלי והצליחי, כל הכבוד. טליה יקרה, זכיתי לחנך אותך בכיתה א', וכבר מאז אהבת לקרוא ולכתוב. זיהינו את הכישרון הגדול שלך, ואני כל כך שמחה שעכשיו את זוכה בתחרות, וכולם זוכים לראות את הכישרון הזה. אני מאחלת לך שתמשיכי ליהנות לכתוב. לטליה היקרה שלנו, אנחנו גאות בך, שזכית במרוץ הצבי, אוהבות לשמוע את הסיפורים שלך, אין עלייך בעולם, אוהבות כיתה A3 כנף שומרון. יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי רוח, כנפי נשרים אבירים, אל תכחש בם, פן יכחשו לך, לראש אותם לראש בן אדם, וימצאו לך מיד. אורי היא ילדה מדהימה שכתבה סיפור מאוד מאוד מעניין ביצירתיות נפלאה, והיא גם זכתה במחוז במקומות הראשונים. ורציתי לומר לך שני דברים. אחד, שיש לך כתיבה נהדרת, את כותבת מקסים, אבל, וזה הדבר הכי חשוב, שאורי מעיזה לכתוב, היא לא פוחדת. העיפרון, העט שלה זה כמו חבר טוב שדרכו היא מספרת כל מה שעל ליבה. אז קחו ילדה עם כישרון, עם יכולת, ללא פחד, שכותבת ומצליחה. ונוסיף עוד משפט, שהילדה המקסימה הזאת לא מפסיקה לקרוא. וקריאה ועוד קריאה ועוד קריאה, זה עושר מילולי, זה שפה, זה תחביר, זה תרבות, זה עוצמה, ויש לה את זה. ומגיע לכפיים מכולנו. אז תודה רבה, אורי. כל הכבוד. כרם היקרה, כל הכבוד שזכית במקום הראשון, אוהבות אותך. כל הכבוד כרם שזכית במקום ראשון. רגע. כרם היקרה, אנחנו רוצות להגיד לך כל הכבוד על היפה שלך ועל הסיפור המדהים שכתבת. אוהבות, נטע, אופיר, מאנה, זינס. כרם, מזל טוב על הזכייה, גאים בך. כרם היקרה, מזל טוב, אנחנו גאות בך ושמחות בשבילך ואוהבות אותך מאיה, שובל, עדי ומכל ג' 3. מזל טוב כרם, אנחנו גאים בך כי את הצלחתי יותר מ-500 מילים. את מטורפת, את אלופה, אנחנו גאים בך כי את מקום ראשון בראש העין, זה מטורף. כרם, אנחנו גאות בך, את חברה טובה, אנחנו אוהבות אותך ואנחנו שמחות שזכית בתחרות. לא היה ולא היה. כל הכבוד לך שזכית במקום הראשון. כל הכבוד כרם שזכית. את אלופת עולם. אני אוהבת אותך. כל הכבוד כרם, אנחנו גאים בך. ענאל יקרה, אנחנו שמחים בשמחתך. זכית במרוץ הצבי, בתחרות מרוץ הצבי, בסיפור של סיפורו של שופר, סביב נושא סיפורו של חפץ. היינו גאים, כל כך התרגשנו מהסיפור על השופר של סבא. הסיפור שלך בעזרת השם ייכנס השנה
לספר הסיפורים. יש לנו מסורת, כל שנה יש ספר סיפורים של הילדים. הסיפור של הנהל יהיה חלק מהספר של השנה, של תשפ"ד. ושיהיה בהצלחה רבה. עשו לכם מנהל קבוע! לקרוא ספר פעמיים בשבוע! והזוכה בתחרות הקריאה במרוץ הצבי היא... הוא... הן... אורין שלנו היקרה, הרב קוק אמר, בן אדם עלה למעלה עלה, כי כוח עז לך. זאת את, אורין היקרה שלנו. ברגע שקראתי את הסיפור שכתבת, היה ברור לי, ברור, ללא צל של ספק, שאת זוכה בתחרות מרוץ הצבי. אוריני, את ילדה נבונה וחרוצה, את בעלת מידות טובות ונאות, ואת משקיעה מאוד ומפתחת את כישורייך בבית הספר בצניעות ובחוכמה. אני מאחלת לך שתמשיכי לעסוק בתחום הכתיבה שאת כל כך אוהבת, ותפרצי עם כל יכולותייך קדימה. ובעזרת השם אורין, אנחנו עוד נזכה ונשמע בעתיד על הסופרת אורין הלל, ונהיה גאים שאורין למדה בבית ספרנו. אוהבת מאוד, המנהלת לימור. אורין שלנו האלופה, המון מזל טוב, בשבילנו את מספר 1. אורין שלנו האלופה, המון מזל טוב על הזכייה בתחרות מרוץ הצבי. כשקראתי את הסיפור בפעם הראשונה, ידעתי שאין ספק ואת תהיה זוכה. המון בהצלחה, אוהבת אותך המון. בארי היקר והמתוק, ישר כוח לך על הסיפור החביב והמתוק. קראנו את הסיפור, נהנינו והחכמנו. אתה דוגמה ומופת לשאר תלמידי בית הספר. בארי, המשך לקרוא ספרים ולהעשיר את אוצר המילים שלך, ובכך נהנה מסיפורים שלך, שאתה תכתוב, סיפורים היוצאים מן הלב, המשפיעים על אנשים רבים. בהצלחה רבה בהמשך. בארי המתוק, כמה ריגשת אותנו בכתיבת הסיפור, ובכלל התקדמותך בלמידה. המשך לעלות מעלה ולעשות חיל. יישר כוח גדול. אוהבת אותך, המורה רבית. לאליאב חברי הטוב לכיתה. אני מאוד שמח שאתה זכית. הזכיית מרוץ הצבי מגיע. ושתדע שעם כל היכולות שלך אתה יכול להגיע רחוק. אליה ויקר, מזל טוב על הזכייה. אני גאה בך ושתמיד תהיה מקום ראשון. תעבור את כל הדברים שתתקשה בהם ותחזור אלינו עם ניצחון גדול ושמח. כל הכבוד לך על הזכייה, תמשיך להתקדם למקומות חדשים ושיהיה לך תמיד כיף ותהיה מקום ראשון. כל הכבוד לך, אוהב אותך. מזל טוב על זה שזכית במקום ראשון ותמשיך ככה. וגם אני אוהב אותך ממש. כיף שיש לי חבר כמוך. נראה אותך שאתה מגיע רחוק. ושתמיד תהיה מקום ראשון ותמיד תצליח בהכל. עכשיו אנחנו גאים בך מאוד מאוד. שיהיה לך בהצלחה. אנחנו שמחות עלייך שתייצגי אותנו בכבוד. גם שאנחנו לא איתך, את יכולה לנצח. את אלופה! אנחנו אוהבות אותך. אנחנו אוהבות אותך! מוריה האלופה שלנו, אנחנו כל כך גאות בך, את כזאת אלופה, ואני כל כך שמחה שאת מוציאה את הכישרונות שלך, ואת מראה אותם לכולם, וכולם רואים איך את כותבת מדהים. מאוד גאה בך ואוהבת אותך מאוד. מוריה, התלמידה היקרה שלנו, כל הכבוד על השתתפותך בתחרות מרוץ הצבי. הסיפור שכתבת היה כל כך מיוחד, כל כך מרגש,
כל כך עשיר בביטויים, כל כך מקורי ויצירתי. המשיכי לחשוף את האוצר הנפלא של השפה העברית לך, למשפחה, לכל החברות, ושנמשיך כולנו בבית החינוך ליהנות מהכישרון הרב שלך. עלי והצליחי. טל, חיים שלי מאמינות בך. את מטורפת, סומכות עליי. כל הכבוד. עוד לעוד ספר את הסיפור שלך, יש לך אחד יפה. גם כל הכאבים והחולשות שלך הפכו אותך אחד כזה, שלא מפחד ליפול, שלא מפחד לגדול. תו לתו נגן את הניגון שלך. יש לך כישרון לכתוב סיפורים שהשם מברך אותך בהצלחה. תמזגן מאליה. כן היקר, מזל טוב על הזכייה. כל הכבוד לך שזכית בתחרות. אתה ילד מוכשר וחרוץ. אנחנו שמחים שאתה חבר שלנו. אוהבים אותך, גפן, ליאם, בניאל. גאים בה! בהצלחה! נאו שאני גאה בך לאן שהגעת, אנחנו מקווים שזה מתחיל בשבילנו. נועה, תמשיכי להיות עם הומור גם שם. נועה, כל הכבוד לך על כל התהליך שעשית את זה. אני גאה בך ועל הגז. נועה, כל הכבוד על ההישג שלך. נועה, שאני גאה בך וכל הכבוד. כל הכבוד לך. אני גאה בך. אני שמחה שאת רוצה להיות מתנצלת ומאחלת לנו בהצלחה. נועה, כל הכבוד. נועה, כל הכבוד. גבריאל היקר והמתוק, לפני 4 שנים הגעת אלינו, אולי עם מספר מילים בודדות בעברית. עכשיו אני גאה בהתקדמות שלך, גאה בזכייה שלך במרוץ הצבי. כל הכבוד לך ולמשפחה. גאים בך, בהצלחה ומזל טוב. מהממת, כיף לנו שאת בכיתה שלנו. אוהבות אותך, וכיף לקרוא את מה שאת כותבת. כיף לנו שאת בכיתה שלנו. חולות עלייך. את כותבת יפה. הסיפורים שלך מעניינים. כיף לחברה שלך. פשוט מושלמת. מקוות שתצליחי. אוהבות כיתה א'. עוד נקרא את הספרים שלך. סינה, ידעתי שתנצח. סינה, אין עליך. סינה, תמיד האמנתי בך. סינה, יא אלוף.